שלום לכולם, היום נשמע סיפור מוזר אך מצחיק. סופרמן והיום האומלל, הגרוע, הלא כיף, ממש ממש רע שהיה לו. כאשר השעון המעורר התחיל לצלצל היום בבוקר, לחצתי חזק מדי בשביל להשתיק ושברתי את הטלפון. ואז יצאתי מהמיטה ודרכתי ישר על המשקפיים שלי. ואז אני הבנתי גם שכנראה אני הולך מתוך שינה. יש אנשים כאלה שהולכים בשנתם. בשבעה מותו בית. יכולתי כבר אז לדעת שזה הולך להיות יום אומלל גרוע ולא כיף וממש ממש רע. כששטפתי את הפנים, הכנסתי סבון לתוך העיניים וכאשר שפשפתי את העיניים בטעות שלחתי קרני לייזר ופוצצתי את הבקבוק של השמפו. אני חושב שאני פשוט אעבור לגור במבצר הבדידות. מבצר הבדידות זה הבית של סופרמן שנמצא בחרמון. בדרך לעבודה, שני ילדים באוטובוס התווכחו על מי הוא הגיבור היותר קול, בטמן או הפלאש. אני אמרתי שסופרמן גם היה די קול, ואמרתי שהוא יכול גם לעוף, אמרתי שיש לו... כוחות על, אמרתי שסופרמן גם מציל את העולם הרבה הרבה יותר פעמים, הם לא ענו. וידעתי שזה עומד להיות יום אומלל גרוע, ממש ממש לא כיף ורע. כאשר הייתי על האוטובוס עדיין, doomsday תקף את העיר. והייתי צריך לעוף משם במהירות, וכמובן שכחתי את קופסת האוכל שלי על הספסל. כשאחלפתי בגדים, החליפה החדשה שלי נפלה לתוך שלולית ואז אני גם הבנתי שלבשתי הפוך את המדים של הסופרמן שלי כן, אלו בכחול ואדום והתפרים נראים מבחוץ וידעתי שזה הולך להיות יום אומלל גרוע, לא כיף וממש ממש רע במיוחד הבנתי את זה בגלל שאחרי שניצחתי את דומסדיי והייתי גמור אחד מהילדים הקטנים אמר פלאש היה עושה את זה הרבה יותר מהר. והילד השני אמר, בטמן היה נראה יותר קול כשהוא היה עושה את זה. ואז, איחרתי לעבודה. ופרי, צעק עליי מול כולם. והוא אמר שהחליפה שלי גם נורא מקומטת ומגעילה. למי, למי אכפת מחליפות? הרגע הצלתי את מטרופוליס, פרי. בעבודה... <עבודה> לואיס קיבלה את המשימה לכתוב על הביקור של הנשיא. וג'ימי קיבל משימה לצלם מרוץ של אופנועים. עכשיו תנחשו, מי היה צריך לדווח על תערוכת פרחים? כן, אני סופרמן. ואני הבנתי שזה יום אומלל, גרוע, לא כיף וממש רע. וזה מה שזה היה, בגלל שאחרי העבודה, כשהגעתי להיכל הצדק עם כל שאר גיבורי העל, תקעו אותי בלעשות עבודה משעממת של להסתכל על המסכים. השומר הירוק אמר, לפחות אתה לא צריך לעשות את זה שוב עד שבוע הבא. שבוע הבא, אמרתי לו, אני עובר למבצר בדידות. כאשר התיישבתי ליד המוניטור לצורך מעקב, שזו עבודה שאף אחד לא אוהב, וזה בדיוק היה תורי לעשות אותה, הכיסא היחידי שהיה, היה הכיסא הזה, עם הרגל השבורה, המתנדנדת. והגלימה שלי נתפסה בו מלמטה והתחילה להיקרה. וכמובן היה גומי לעיסה, היה מסטיק על הכיסא. והוא נדבק לי לחליפה. ואז בדיוק הגיעו כל המבקרים שבאים לראות את היכל הצדק, וראו אותי במצב הזה. עובר עליי יום ממש אומלל, גרוע, לא כיף ורע מאוד, אמרתי לכולם. אבל אף אחד מהם אפילו לא הסתכל עליי. בזמן שאני הייתי תקוע בלהשגיח על המסכים, הבטמן עצר את הג'וקר מלחטוף את ראש העיר. ווונדר וומן עצרה את צ'יטה מלשדוד בנק. ואני עצרתי את הפלאש מלאכול את כל הפיצה. החתיכה היחידה שנשארה הייתה עם אנשובי. ואני שונא אנשובי, הם כמו הקריפטונייט של תוספות לפיצה. יותר גרוע מזה זה רק אננס. <אז> ואז... בטמן קיבל בטקס מפתח לעיר, את המפתח של העיר, כאילו שיש דבר כזה מפתח לעיר, ווונדר וומן קיבלה מצעד משלה לכבודה. אני קיבלתי בגלי עשן ממכונת ממתקים, והמכונה אפילו לא החזירה לי עודף. זה היה יום אומלל, גרוע, לא כיף וממש ממש רע. כאשר <עכשיו> כבר הגיע הזמן לעזוב את היכל הצדק, וונדר וומן נתנה לאקוואמן. טרמפ הביתה. ולמרות שאני ביקשתי ממנה ראשון, היא אמרה שאני לא צריך טרמפ בגלל שאני יודע לעוף. אז מה, גם אני רוצה לטוס במטוס בלתי נראה. וכאשר עפתי הביתה, נתקעתי מאחורי להקת ברווזים. והם התחילו לילל ולעשות קולות והמטוס עבר לידי וכולם ראו אותי וצחקו עליי. <סק> כאשר חזרתי חזרה אל הדירה שלי, אמא התקשרה וסיפרתי לה את מה שאמרו בחדשות, של לותר מצא חתיכה ענקית של קריפטונייט והוא השתמש בה נגדי, ושגנרל זוד ברח מהפנטום זון והוא הולך עכשיו לחפש אותי, ושלואיס נראתה בדייט עם ברוס ויין, שזה בטמן. בדייט. זה היה פשוט יום גרוע, גרוע, גרוע. גרוע, גרוע. מה זה הדבר הירוק הזה. ואמא אמרה לי שיהיו ימים כאלה. אפילו במבצר הבדידות.